להבין שיש התנהגות שונה של גבר בשעת פרידה מאשר של אישה. אבא, מצאתי חתן. מה? מי? ראש ישיבת פונוביץ'? אמרה לו לא, ראש ישיבת הכבשים. חז"ל לימדו אותנו שכל תכונה יכולה להיות חיובית ויכולה להיות שלילית. התחושה היום שאני יורדת מהבמה היא אחרת לגמרי. אם תיקח את זה מבחינה סטטיסטית, אתה תראה מטען מאוד גבוה בין הנטיות הדתיות של הבן אדם לנטיות הדתיות של ההורים שלו.